הולק, החלוץ הברזילאי, הידוע בשל העוצמות שלו וממדי גופו הגדולים, ותמיד נחשב לפוטנציאל ענק במגרש, ועל אף שכבש לא מעט שערים גדולים, לא שיחק אף פעם מאחת מהליגות הגדולות, והלך במיוחד אחרי הכסף, כמו בזנית הרוסית או בשנגחאי הסינית. בסן פטרסבורג אף ידעו לרכוב על העוצמה של החלוץ עם שורת סרטונים משעשעים המעצימים את הדמות של הברזילאי. אבל כיום, כשהוא נושק לגיל 36, החלוץ חזר בעונה הקודמת לברזיל, לאתלטיקו מיניירו, איתה זכה גם בתואר האליפות, אחרי שכבש 35 שערים בכל המסגרות, ואף קיבל זימון לנבחרת. את העונה הנוכחית הוא ממשיך בקצב נהדר לא פחות, אפילו בדרך לשבור את שיא קצב הכיבושים של עצמו, כשהספיק להרשית 17 פעמים ב-22 משחקים. אבל את הכותרת האחרונה שלו הוא קיבל בכלל בזכות החמצה. יותר נכון, פצצה ששיגר לקורה בזמן ביתה חופשית מול סנטוס. שימו לב. ונראה את השחקן שיעצור כדור כזה עם הראש.